שלום. יצחק שמיר, פרס, רבין, בגין, גולדה. למשל כאן תת אלוף הדרוזי הראשון, האל סלח ממרר. כן, היום יש אלופים, יש כמה תתי אלופים, כל היחידות. ביקורם היום של שר הביטחון, הרמטכ"ל ואלוף פיקוד הצפון בצה"ל אצל ראש העדה הדרוזית השייח אמין טריף הוא מחווה קבועה לרגל החג הדתי המרכזי של העדה הדרוזית. חלק מההיסטוריה של המדינה והעדה, פשוט מאוד. זה הקבר. בזמנו בליל הפטירה, שמשטר השר התעסקו כל אנשי הדת בלילה, החליטו שיקבר באחד החדרים של הבית. אילו שייח אמין, עליו השלום, היה היום איתנו, מה הוא היה אומר על היחסים שבין מדינת ישראל לעדה הדרוזית? היה מתאכזב. כואב לו מה שקורה. אנחנו בבעיה. יהיה בצוץ. אנחנו חיים על חבית נפץ. איפה אתה עמדת? אני עמדתי פה, צילמתי והייתי עם הצעירים. الطياره بعد عبر الشغاز على الناس الشباب انتشروا بالاراضي الرخفان هيا ردف اخري على الصايرين עכשיו שקט במטעי התפוחים והדובדבנים ברמת הגולן, אבל על הקרקע עדיין אפשר למצוא תזכורת לעימותים בין החקלאים הדרוזים לכוחות המשטרה. זה כדורי גז. זה מה שהרחפנים הטילו מהאוויר? כן. כדי לפזר אתכם? כן. זה היה בול, זה השיריון, זה היה לפני חודש, מאז המקרה. החברה הזאת לא רוצה לחכות להחלטה של הבית משפט. נבי חלבי הוא ממובילי המאבק של הדרוזים בהקמת הטורבינות בגולן. אנחנו מרגישים ואנחנו יודעים, טורבינות רוח בתוך המטעים, לא יהיה לנו מטעים, לא יהיה לנו יבול. זה מקור פרנסה של האנשים, של החקלאים. דרוזים ואדמה זה סיפור אהבה. אי אפשר לבוא ולהקים פה משהו שיפגע בקיום שלי. לזרוק אבן על שוטר שירה בך כדור גומי, זה כאילו הדדי, זה שני הצדדים הגיעו למצב הזה שאתה שם אותם באותו שטח, בהתנגשות כזאת. אני עוד ככתב צעיר סיקרתי את המהומות בכפרים הדרוזים בכרמל. שוטרים ירו אש חיה לעבר מפגינים ומפירי סדר לאחר שנשקפה סכנה ממשית לחייהם. אני זוכר אלימות גדולה, אני זוכר ניידות משטרה הפוכות, אני זוכר המון דרוזי זועם. זה קרה בעבר בפקיעין, בבית ג'אן, בדלת אל קרמל ובמוקדים אחרים. התנגשויות אלימות עד זוב דם, שיצרו לדרוזים דימוי של חברה אלימה, הפועלת להשיג בכוח כל מה שהיא רוצה. עימותים קשים פרצו בין מפגינים דרוזים לבין כוחות המשטרה, וזאת לאחר כמה שעות מחסימת אחד העורקים הראשיים במדינה. העם היהודי, אנחנו אוהבים אותו, אבל המנהיגים, אנחנו שונאים אותו. שונאים אותו! אנשים במנטליות הדרוזית, אתה יוצא להגן על עצמך ועל אחים שלך. כן, אתה מגיע לשלבים של שימוש בחסימת דרכים, אלימות כלשהי, אבל לא ברמה שאתה שובר את הכלים. מה אתה רוצה, שאני אשב על המטע שלי ויחכה עד שאתה תהרוס לי את החיים? משבר הטורבינות בגולן חיבר בין שתי אוכלוסיות שהקפידו במשך שנים לשמור על מרחק זו מזו. הדרוזים אזרחי ישראל ואחיהם בגולן, שרבים מהם רואים עצמם סורים. היי, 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 אני הולך לאדמה שלי, הולך לאדמה שלי. אם אתם תתפסו כמשטאפים של הציונים, יש לכם בעיה שם, לקרובים שלכם יש בעיה שם. אם אנחנו נתפס כברוסורים, יש לנו בעיה כאן. העיתונאי ריאד עלי סבור שהחיבור הזה מסוכן לשני הצדדים. יש אמנה לא כתובה בין כל הקהילות הדרוזיות במזרח התיכון, שאומרת שקהילה אחת לא מתערבת בעניינה של הקהילה השנייה. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, פספורט ישראלי, בוחרים ונבחרים לכנסת, הם לא אזרחי מדינת ישראל. اصابه العشرات من ابناء اهلنا في الجولان السوري المحتل في منطقه الحفاير شرقيه مسعد جراء اعتداء قوات الاحتلال. אנחנו רוצים שוויון במדינת ישראל, רוצים שוויון כאזרחים. אני בספק אם הוא נאבק למען השוויון. מה אתה עונה לו? להפך, החיבור הזה
שנוצר בגלל הנושא של תורבנות רוח וחוק קמיניץ וחוק הלאום, הראה שהדרוזים יכולים ברגע אחד להיות חזית אחד, לא רק בישראל, גם במזרח התיכון כולו. ברגע שיש איום... חזית על... אחד נגד מי? נגד כל אויב. הדרוזים בישראל לא רואים במדינת ישראל כאויב, לא רואים בעם היהודי כאויב. הדרוזים בישראל נאבקים למען שוויון זכויות בתוך ישראל. זה בהחלט שונה. ليس هناك اي شخصيه او مؤسسه على وجه الارض يمكنها الوقوف امام وحده الطائفه المعروفيه او زعزعه مكانتها وتكتلها. نحن مستقلين على الشيخ موفق طريف كيو منهج روحاني כמו כל המנהיגים הרוחניים בכל המזרח התיכון של הדרוזים. מנהיג רוחני שלכם? הדתי, לא הפוליטי. בוא נפריד. שייח' מואפק טריף הוא המנהיג הרוחני שלי. והוא גם הפוליטי שלכם. מייצג אותי גם בהיבטים פוליטיים במדינת ישראל. לא, בפוליטיקה לא מייצג אותי. קודם אנחנו אחים. הזיקה שלנו לכל דרוזי בכל העולם. אם זה בסוריה, אם זה בלבנון, אם זה בוונזואלה או ברזיל או ארצות הברית או קנדה. אנחנו אחים, והזיקה הזאת תימשך. את ניהול המשבר בגולן, כמו משברים ואתגרים אחרים הקשורים בעדה, מוביל המנהיג הרוחני שלהם, שייח' מואפק טריף. מה שקרה ברמת הגולן זה, כמובן, זה הקש ששבר את גב הגמל, שהוציא את הכעס והתסכול והאכזבה. האירועים האחרונים, כך מספרים תומכיו וגם מתנגדיו, חיזקו את מעמדו של שייח' טריף בקרב הדרוזים. من هنا من مقام سيدنا الخضر عليه السلام ننتفض. כמה אנשים היו פה? היו פה אלפים, למעלה מ-5,000 אנשים. כאן, סמוך למשרדי המועצה הדרוזית העליונה בכפר יסיף, שוכן אתר נביל חדר, המקודש לדרוזים. לכאן נהרו אלפים מבני העדה כדי להזהיר את הממשלה שהפיצוץ קרב. פתאום כל האזור הזה מתמלא באלפי אנשים שמגיעים מכל היישובים הדרוזים. על סכרת הטייף הדרוזיה תתחתם כל האלקאב והג'הות והמסמיות. מה שעשה שייח' מואפק טריף, שהוא תמך ברחוב, הוא תמך בגל הזה, בסחף שהיה, ולכן הוא קיבל את האהדה של בני העדה. אילו היה הולך בכיוון ההפוך, שום דבר לא עוזר לו. עוד לפני העימותים בגולן, ביקש שייח' טריף מראשי מערכת הביטחון להפעיל את השפעתם על הדרג הפוליטי. בנינו לכולם, בנינו לכל גורמי הביטחון במדינה. והתרענו. בעניין הזה אין אוזן קשבת אצל הפוליטיקאים. אנחנו חייבים לפנות לגורמי הביטחון שיגידו לפוליטיקאים, תקשיבו, תאזינו להם. העבודות יימשכו לפני החג ואחרי החג, כי משילות זה משילות. ביקורו של השר לביטחון לאומי בביתו של שייח' טריף גרר תגובות נזעמות בעדה. ואני מברך את השייח' על הפגישה הטובה, החשובה, והאהבה הגדולה. איתמר בן גביר נשלח לנסות להרגיע את הרוחות על רקע משבר הטורבינות בגולן, אבל הביקור נתפס כפגיעה וכעלבון. לא נקבל משורת אחד ולא נתלקה תעלימת מן אחד, לא בן גביר ולא גירו. טול קורה מבין עיניך, ככה אומרים האחים היהודים, נכון? אז אותו שר היה צריך לטול קורה מבין עיניו ולהסתכל מאיפה שהוא בא. אין לי בעיה לבוגש עם כל אחד, לא חשוב מה הוא ומה הדעות שלו, אפילו עם השטן, למען העדה הדרוזית ולמען מדינת ישראל. זה רוצה יחידה מיוחדת, זה רוצה משמר גבול, זה רוצה צנחנים, זה רוצה... שייח' טריף מטפל באופן שוטף בכל סוגיה שמובאת לפניו, קטנה כגדולה. השייח' אבו יוסף אמין, שהוא סמכות רוחנית ופוסק עליון, רקם באומנות את מערכת היחסים המופלאה של הדרוזים עם היהודים בישראל. הדרוז זה ישראל, אסתן מן ישראל לדרוז. כיף, וחוצין, וטרווינה, ומשין על החלול. כמו קודמו בתפקיד, על כתפיו מונחת האחריות לא רק לאחדות העדה, אלא ליחסיה עם המדינה. אני לא שאלו לדרוז, ופה מעלו אותו. لأنه ما بطلعت بإننا نحسن السياسي ولذلك مع اليهود يعني لولا في نواقص ومش عم يسوونا في اليهود ولا أحسن من الدول ما فيش
במשך עשרות שנים סיקר העיתונאי רפיק חלבי את האירועים המרכזיים בתולדות המדינה, וכי דרוזי הוא הקפיד לבחון את היחסים הרגישים בין המדינה לעדה שלו. כשחלבי מתבונן קדימה, הוא איננו אופטימי. יכול להיות שאנחנו על סף של משהו לא טוב. אינטיפאדה דרוזית? לא יודע אם זה אינטיפאדה, אבל סוג של אפרייזינג. אפרייזינג זה אינטיפאדה. אינטיפאדה יש לה משמעות לאומית אחרת. התעוררות? התעוררות דרוזית? התעוררות דרוזית, כן. בחודשים האחרונים עקבנו מקרוב אחר המתרחש ביישובים הדרוזיים ובחנו את התחושות בקרב בני העדה בארץ. השורה התחתונה לא תמיד נעימה לאוזן. הכתובת על הקיר, וייתכן מאוד שבפעם הבאה שהדרוזים יתעמתו עם המדינה, אפילו שייח מואפק טריף, עם כל הניסיון והפופולריות שצבר בתוך הציבור שלו, אפילו הוא לא יוכל למנוע מהאש להתלקח. אני חושב שהיום מה שנשאר לעם היהודי ולמדינת ישראל זה רק הדרוזים. ובמיוחד במדינת ישראל, חייבים לשמור על זה. חייבים.